בגמרא במסכת ברכות כתוב, מובא סיפור על חזקיהו מלך יהודה, שהיה אחד מהצדיקים הגדולים ביותר, עד שחז"ל אומרים על חזקיהו שהיה ראוי להיות משיח, הוא היה מששל לדוד המלך. וחזקיהו, לפני שהוא התחתן, הוא ראה ברוח הקודש שהבן שלו יהיה עובד עבודה זרה ורשע גדול מאוד, ועל כן הוא החליט לא להתחתן. הקדוש ברוך הוא שלח את ישעיהו הנביא לחזקיהו ולהגיד, לומר לו שלא יהיה לו חלק לעולם הבא. מדוע? מכיוון שאתה לא מתחתן ומוליד ילדים. אמר חזקיהו לישעיהו הנביא, אבל אתה יודע למה אני לא מתחתן? כי אני לא רוצה להביא ילדים רשעים לעולם. אמר לו ישעיהו הנביא, אמר לחזקיהו, זה לא העניין שלך, אז זה העניין של הקדוש ברוך הוא. כשאתה צריך לעשות את העבודה ואת התפקיד שלך, להקים בית בישראל, לקיים את המצווה הראשונה של התורה, פריה וביאה, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יעשה. ואם אתה צריך לגדל ילדים שלא ילכו בדרך הנכונה ובדרך הטובה, זה התיקון שלך, וזה גם התיקון שלהם. ואומרים חז"ל, שהאדם צריך לדעת, מה עובר עלינו, בפרט בעניין של החינוך ילדים, שזה אחד הדברים הקשים ביותר בדור שלנו. מה שעובר על האדם בעניין של החינוך ילדים, צריך לדעת, כך הקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא בחר איזה נשמות לתת לכל אחד ואחד, עם איזה התמודדויות להתמודד. אנחנו צריכים לעשות את שלנו, להשתדל לקיים חנוך לנער על פי דרכו, להתפלל על הילדים, להשתדל לעשות טוב, אבל לדעת דבר יסוד מאוד גדול, לא ליפול בדעתנו משום דבר שיהיה. מדוע? כי יש חשבונות של הקדוש ברוך הוא. אנחנו משתדלים לגדל את הילדים בצורה הטובה ביותר, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.